חבר הכנסת חמד עמאר, קהל נכבד, אני לא אזכיר כי הוא כבר הזכיר את כל הקהל, אז אני לא אחזור על המשפט עצמו. ברוך בואכם פה, אני מודה לכם רבות על זה שטרחתם והגעתם עד לכאן. בעצם הנוכחות הרבה פה מראה עד כמה שזה חשוב לכם גם כן ועד כמה העניין הזה גם כן דחוף לכם. סנטוגל בעצם התחילה לפני 4 שנים בערך. תחליף כאשר התחילה, עוד לפני שמשרד המדע יצא במכרז, התחלתם עוד כמה אנשים שחלקם נמצאים פה, מר סואל עבאס, מהנדס סואל עבאס ודוקטור רמזי חלבי, שבזמנו יזמנו, עשינו הרבה פגישות, והמטרה הייתה להקים משהו שיקדם מיזמים טכנולוגיים פה בצפון. לאחר שנה מזה יצא מכרז מטעם משרד המדע להקמת מרכז מחקר ופיתוח. ניגשנו למכרז הזה וזכינו, ומאז הקמנו גם כן את סנטוגל, שהיא העמותה הרשומה ללא מטרת רווח, במטרה לקדם את 3 הפנים האלה. הפן המחקרי זה לבצע מחקרים מדעיים, הפן של לקרב תלמידי בתי הספר לתחום מדע וטכנולוגיה, והפן השלישי הוא הכשרת חוקרים, מהנדסים וטכנולוגים, להמיר את הידע שלהם ואת האקספרטיזה שלהם למשהו מעשי, למיזמים, לתעשיות עתירות ידע, למשהו שיביא גם כן כלכלה לאזור, שהיא לא רק מתבססת על כלכלת סחר בלבד, אלא גם כן ייצור והבאת מצבעי עזר מחו"ל לארץ. סנטוגל בעצם מטעם משרד המדע הוקם בראש ובראשונה עם דגש על האוכלוסייה הדרוזית. אבל היות ואנחנו מתעסקים הכי הרבה עם מדע אין לו עדה. ומדע, כל אחד מהחוקרים שנמצאים פה הוא יודע שהיום כמעט אין מחקר מדעי שלא משתתפים בו 3, 4, 5 ואפילו יותר חוקרים ביחד.